סבלי הוולגה, שם המקור הרוסי בורלקי הוולגה. מילים אוסיפ קוליצ'ב, לחן אלכסנדר אלכסנדרוב, עברית אברהם לוינסון. השיר המקורי מ-1933 הוא על עבודת הפרח של בורלקי הוולגה. בורלק הוא שם עיסוק, ג'וב, שאין לו מקבילה בעברית. בתקופה שכלי השייט לא היו ממונעים, הבורלקים היו אנשים, בדרך כלל ללא עבודה אחרת, שמשכו ספינות או דוברות במעלה הנהר. את השיר הלחין אלכסנדר אלכסנדרוב, המייסד המיתולוגי של מקהלת אלכסנדרוב, שנודעה גם בשם מקהלת הצבא האדום. התרגום המשובח של אברהם לוינסון נאמן למקור. נשמע את חבורת שוהם, ואחריהם ברוסית מקהלת הצבא האדום. סבלי הוולגה. על שפת וולגה הסוערת סבלים בהמונים ימשכו Father